נהדר. אז ערב טוב לכולם, אני שמח שיכולתם לפנות קצת זמן מהסירים והמחבטות, ואני, מי שמתעסק בסירים ומחבטות, אני רוצה לדבר איתכם קצת על פתיחה של תדר, ולדבר על הפעולה של הסליחה. אני רוצה לדבר על פיזיקה ועל מטאפיזיקה של הדבר הזה שנקרא סליחה. ועכשיו אני רואה שבגלל שהמצלמה עקומה, אז אין אחת שלי גדולה ואחת קטנה, שנייה, אני מסדר את זה פה. טוב, זה לא המצלמה, סתם. בכל אופן, בואו נעשה ככה. אנחנו בסוג'וק עוסקים באנרגטיקה. זאת אומרת שאנחנו כן מטפלים, ואנחנו כן נותנים גירויים פיזיים, ואנחנו כן מודדים דברים ברמה הפיזית, אבל למעשה אנחנו עוסקים בשדה האנרגטי של האדם, שזה מגניב. אנחנו מצד אחד נותנים גירויים וממריצים מנגנוני ריפוי עצמיים, שזה מדהים, אבל מצד שני כשאנחנו מתבדעים לתוך המרושתת האנרגטית הזאת, אנחנו מבינים שיש פה מנעד של תדרים, וכשאנחנו מתעסקים במנעד תדרים למעשה, אז יש אפשרות לתדר מקובץ או תדר פתוח. עכשיו מי שלמד ששקי והסתכלות כזאת שלא מובאת אירו, אז הכוח קיבוץ הכי גדול לא מאפשר הרבה שינוי מציאות, וכמה שאנחנו מגבירים את המנעד החלקיקי, זה ממש כמו בכימיה, ברגע שאתם מכניסים אנרגיה ויש כוח חלקיקי, אז יש אפשרויות לשנות. אוקיי? עכשיו למעשה אנחנו חיים במציאות שהיא אפשר לומר רב מימדית, זה לא רק מה שאתם רואים, יש עוד כמה מציאויות שמתקיימות במקביל, ולמעשה יש אפשרות גם לעבור ממציאות למציאות, ובעצם פה אנחנו אומרים, רגע, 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 מה זה הסיפור הזה? כי יש פה איזשהו אלמנט, יש פה איזשהו אלמנט רוחני שאנחנו תכף נתייחס אליו, אבל שוב אני רוצה להזכיר לנו את המנעד הדחוס שלא מאפשר שינוי, וזה גם אפשר לקרוא לזה תדר מקובץ של חומר, שהוא כבר קיים, מוכח, מוצק, ותדר פתוח, אוקיי? תדר פתוח שיש בו מן הדינמיקה. עכשיו, ניסיונות באור, גילו שאור יכול להתנהג גם כגל, וגם כחלקיק, אבל אי אפשר להראות את זה באותו ניסוי. אוקיי? מה זה אומר? שצריך בשביל לראות משהו שהוא מתנהג גם וגם, צריך שני ניסיונות נפרדים. אנחנו לא יכולים להכיל את המציאות הזאת במערך מדידה. עכשיו, ניסיונות יותר מתקדמים מראים בניסיונות של שזירה קוונטית, שהכוונה של הצופה משפיעה על התוצאה. אוקיי? זאת אומרת שברמת הפוטונים יש השפעה לכוונה של הצופה. אוקיי? ואולי אני אזכיר את זה עוד פעם, אני בכוונה שם פה את הדברים על השולחן, גם כי חלקכם מטפלים, ואז ככה עם הכוונה, אבל גם תכף אנחנו נדבר על המכניקה של הסליחה, ולמה בכלל לסלוח, ולאיזה מנעד תדרים זה שייך. אז אחרי המבוא הקצר, בואו נתחיל בהתחלה, אני אשתף איתנו מצגת. אז הנה, אז אנחנו יוצאים לדרך, יופי, עכשיו התמונה קטנה, אז לא רואים שהמצלמה קצת עקומה. עכשיו אנחנו מתקדמים, ואנחנו מדברים על המכניקה של הסליחה, ושוב, אני מפנה אותנו לאנרגטיקה. אוקיי? למה? כי זה ממש ממש מגניב, העניין הזה של האנרגטיקה. אנחנו נורא אחוזים בחומר, אוקיי? ולכן אנחנו נורא נקשרים לתוצאות, אבל גם לכל מיני תוצאות בדיקות שאנחנו מקבלים, ולמעשה, אם אנחנו נשחרר כמה ברגים אצלנו בקופסה, אבל לא בצורה לא טובה,
ואנחנו נאפשר איזשהו מנעד תדרים מסוים, אנחנו יכולים לאפשר שינוי של מציאות, וזה לגמרי אנרגטיקה. אוקיי? ועכשיו אני אפרט. גוף, נפש, נשמה וחיים, המרכיבים של עצמי. כמטפלים אנחנו מטפלים בכולם, פעולת הסליחה, שימו לב, קשורה לכולם. אוקיי? ותכף אנחנו נדבר בדיוק למה אני מתכוון, רק רוצה להזכיר לכם. בעולם שלנו, המטאפיזי קודם לפיזי. אוקיי? זאת אומרת שקיימת מטריצה אנרגטית, מעין מרושתת אנרגטית, ואליה אנחנו מתחדשים. אוקיי? דיברנו על החשיבות של כוונה, כי כוונה מניעה אנרגיה. דיברנו על זה שכמה פעמים, שגוף האדם כל הזמן מתחדש, אין לו ברירה. אנרגיית החיים שעוברת דרך כל הברואים, כן? היא כל הזמן מחברת אותנו וכל הזמן מביאה להתחדשות. ולכן החיים הם כהגדרתן מלכתחילה מוגדרים כתנועה מתמדת. שני סממנים לחיים, אחד זה נשימה, תזכרו, אחד זה נשימה, השני זה תנועה. שני דברים שאם תקפידו לעשות אותם, אתם תזכו בעזרת השם לבריאות ולעריקות ימים. אוקיי? אז אמרנו שאנחנו כל הזמן מתחדשים, ובעצם השאלה היא לאיזה מציאות אנחנו מתחדשים, ופה העניין של המטריצה האנרגטית. תשימו לב. בתוך הסוג'וק יש לנו את הפוינט אנד שוט, מה שנקרא מערכות השתקפות או ריפוי אובייקטיבי, שאנחנו רק צריכים בתרפיית הפיתול לפתל את הפיתול הנכון, בסוג'וקי למצוא את המנח הנכון למגנטים, בהשתקפות לגרות את נקודת ההשתקפות והגוף מחלים. נחמד, מדהים, אוקיי? אבל יש משהו עוד יותר מדהים. כל מי שעוסק בשיטה, מעבר לששקי, שאנחנו עוברים לאנרגיות הסעיף, ואנחנו עוברים לתת מבנה, ואנחנו עוברים לשלושת המקורות, אנחנו מתחילים במשהו שנקרא ריפוי תודעתי. למעשה, אתם מאפשרים למטופל לייצר מטריצה אנרגטית חדשה. מטריצה, המילה הזאת זה מרושתת, כן? זה בעצם, הוא נמצא עכשיו באיזושהי מציאות שמרושתת אנרגטית, ואתם מאפשרים לו לייצר מציאות חדשה. אוקיי? תבינו, זה ממש ממש חשוב, אנחנו מתחדשים לתוך טמפלייט, וכל עוד אנחנו נמצאים באותו טמפלייט, אנחנו נתחדש לאותו מצב, לא נוכל לשנות את המציאות. אוקיי, עכשיו, הטמפלייט, אותה תבנית, אני יוצר אותה באמצעות המחשבה שלי ובאמצעות התגובה שלי. אוקיי? תשימו לב, המילה הזאת, התגובה שלי. התגובה שלי לסיטואציות, היא בעצם מוטמעת בסביבה וחוזרת אליי. כל הנוכחות האנרגטית שלי, כמו שאני עכשיו, כזוהר שאתם רואים אותי עכשיו, היא כבר מוטמעת בסביבה, כמו שבלונה. עכשיו יום אחד אני בא ואני אומר, אני כבר לא רוצה להיות זוהר, אוקיי? נניח, ואני רוצה להיות בועז. אוקיי? אין לי הרבה סיכוי. למה? כי הסביבה תגיד לי שאני זוהר. כל איך שפעלתי על הסביבה יזכיר לי שאני זוהר, ואם אני ארצה ללבוש בגדים אחרים, אז יגידו לי, מה אתה לובש את זה? אם פתאום אני אענוד משקפיים, יגידו, למה אתה שם משקפיים? כן? כל הזמן התבנית שאני יצקתי בסביבה היא תגיב לי. אוקיי? למה אני מספר לכם את זה? כי במכניקה של הסליחה, אנחנו מדברים על פתיחה של מנעד תדרים, שמאפשר בסופו של דבר שינוי של מציאות. ותכף נדבר על זה, כי הסליחה מגיעה מאותו מקום מקודש שמגיעה אהבה ללא תנאי. זה שני תדרים פתוחים, מטורפים מבחינת היכולת, כי זה יכולת אלוהית כזאת, כן? מי יכול לסלוח? תכף נדבר על זה. מי יכול לאהוב ללא תנאי? כולנו אוהבים ללא תנאי בתנאי,
זה מישהו ספציפי שמוכנים לאהוב אותו ללא תנאי, לא? אנחנו לא נאהב כל אדם ללא תנאי, אוקיי? אבל האמת היא שאפשר להתחבר לתדר הזה בהחלט, ובמדיטציית החיוך אנחנו מתחברים לתדר הזה באמצעות החיוך. ואני אנסה להוליך אותנו לשם באמצעות השילוב הזה של הפיזיקה והמטאפיזיקה והביוכימיה, אוקיי? אנחנו כולנו עוסקים באנרגיה, אבל התבנית האנרגטית לאחר מכן יוצרת על בסיס אותה תבנית נוצר חומר. את החומר אנחנו יודעים למדוד, אבל תראו איזה יופי, אם אנחנו נשנה את התבנית, החומר ישתנה. אוקיי? וזה נכון בגוף האדם, אבל זה נכון גם במציאות, ולפה אני רוצה יותר לכוון אותה. אוקיי? אז אמרנו גוף, נפש, חיים, נשמה, ואני רק ככה באמת בכמה דקות, אני לא רוצה לחפור, אני רוצה שיהיה לנו תרגול טוב, אבל ממש בכמה דקות אני רק רוצה לכוונן אותנו לנושא הזה של הנשמה, זה נושא מופלא, מעניין ומבלבל כאחד. אוקיי? מעניין? מבלבל מאוד. בסוג'וקית אנחנו מתייחסים לנשמה, עכשיו נשמה זה עניין כזה, הוא יכול להיות סובייקטיבי, סבבה? אז אני רוצה, בשביל לא לייצר יותר מדי התנגדות, אני רוצה שתתייחסו לזה כסיפור, ותיקחו משם כל אחד שיקח את מה שנכון עבורו. בסדר? תמיד זה ככה. ספר היצירה המיוחס לאברהם אבינו עליו השלום, אומר שב-32 נתיבות פליאה וחוכמה יצר השם, כן, וכל התארים שלו, את העולם. בספר, ספר וסיפור. Okay, יש אמת מוחלטת. ויש את הדרך שבה אנחנו מנגישים אותה. ואז יש בסוף את מה שאתם לוקחים לעצמכם. וזה הכל ככה. לכן אנחנו רוצים ללמוד וללמוד וללמוד בשביל להיחשף לאמת כמה שיותר. אז הרכיב הנשמתי. קודם כל, נשמה זה צורת ביטוי של אנרגיה, לצורך העניין, כל דבר זה צורת ביטוי של אנרגיה, אבל הנשמה מגיעה מאור האינסוף. זאת אומרת, מאיזושהי כמות אנרגיה אינסופית שהולכת ומצטמצמת לה, כן, למנעד תדרים יותר מצומצם שזה יהיה הנפש, ואז עוד יותר מצומצם שזה יהיה הגוף. אוקיי? אנחנו עוד לא שם. אנחנו נמצאים במצב של אחדות עם הבורא. אוקיי? ניוטו. ולמעשה אנחנו כל הזמן נמצאים שם, וזה הקטע שהוא קצת מבלבל, אבל אני אתייחס אליו, הוא נורא חשוב למכניקה של סליחה, והוא נורא חשוב למכניקה של ריפוי. אוקיי? עכשיו, כיוון שהנשמה מגיעה מאחדות עם הבורא, אוקיי? אפשר לקרוא לזה מימד, כן? או עולם שאין שם מקום או זמן, זאת אומרת, זה אחדות מלאה. אוקיי? ולכן היא גם מכילה אהבה וחמלה שהם אין סופיים, וגם תבונה עילאית. אוקיי? עכשיו, תחשבו, מצב כזה של אחדות, ומצב כזה שהוא בעצם על זמני. אוקיי, זאת אומרת שאין שם זמן. עבר, הווה, עתיד. אוקיי? ופה בדיוק תתחיל המכניקה של הסליחה. אוקיי? כי אנחנו כל הזמן מחוברים לאותו ניוטו, ואז באותו ניוטו, כן? באותו מימד אפס קורה משהו מאוד מעניין. אוקיי? קורה משהו מופלא. קודם יש סליחה, ואז יש קונפליקט, כדי שנמצא את הסליחה, כן? בתוך העולם הזה. עכשיו אנחנו חוזרים לעולם אפס, הכל שם ביחד, קונפליקט עם הסליחה, הפצע עם הריפוי,
הנפרדות עם האחדות. כן? הכל נמצא ביחד. כי אין שם למעשה זמן ומקום. אבל אנחנו נמצאים דווקא בעולם הזה, בעולם היצורים החיים, שכן יש הפרדה. כן, נוצרה הפרדה. זאת אומרת שכאן בעולם הזה, קודם היה אלוהים, ואז נוצר אדם, כדי שהוא יוכל למצוא את האלוהים. כן, מצביע למעלה, אבל זה בעצם פנימה בתוכנו, כי האלוהים נמצא כל הזמן סביבנו, אבל המהלך הגדול של החיים זה למצוא אותו גם בתוכנו. כי כולנו חלקים מהבורא, אוקיי? ועל כן כולנו מושלמים, בדיוק כמו שאנחנו, וזה קונספט מאוד חשוב של הדרמה האוניברסלית, שבלעדיו אנחנו חוסמים את עצמנו מלהגיע באמת לשלמות. אוקיי? ואנחנו ניגע בזה טיפונת. אמרתי, אני לא רוצה לחפור, אבל זה נושא שהוא מדהים. כי קודם היה ריפוי, ואז נוצר פצע בשביל למצוא את הריפוי. קודם הייתה סליחה, ואז נוצר קונפליקט בשביל למצוא את הסליחה. אוקיי? והדברים המאוד יפים האלה, כן? הם מאוד חשובים ומאוד אמיתיים, ואני רוצה למעשה להתייחס שנייה למטאפיזיקה. אוקיי? אז יש לנו איזשהו רכיב נשמתי בתוך הגוף שלנו, שהוא בעצם עובר למעשה איזשהו, נקרא לו אור אינסוף, שעובר איזשהו צמצום, כן? ולמעשה אנחנו כל הזמן, בעצם אנחנו נמצאים פה באיזשהו מקום, אנחנו קוראים לזה בית ספר, בית ספר ארץ, או הדרמה האוניברסלית, אוקיי? זאת אומרת, אותה נשמה מצטמצמת לתוך אישיות, כן? מבנה אישיות, כדי שהיא תוכל לעבור התפתחות. עכשיו, איך אנחנו עוברים התפתחות? אנחנו עוברים התפתחות מתוך חשיפה לקושי. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו מלכתחילה בחרנו לנו, כביכול, איזשהו מבנה אישיות שיביא לחיכוך עם המציאות ויאפשר לנו את הבחירה. אוקיי? עכשיו, אני לא מדבר על מה אנחנו עשינו כשהיינו נשמה, אני רוצה להביא אותנו לפרקטיקה. אוקיי? אבל אני רוצה קודם להתחבר לכך, כן? כי בעצם הפגיעה שלנו בתחושה של השלמות היא העדפה שלנו. אוקיי? אנחנו לא מוכנים לקבל את המציאות, כי היינו מעדיפים שהיא תהיה אחרת. זאת אומרת, אנחנו מתנגדים לשלמות, וכל אחד מאיתנו מתנגד, כי כמו שאמרנו, גוף, נפש, חיים ונשמה, אבל הגוף והנפש ביחד הם מייצרים איזושהי תפיסת עצמי, כן? שלפעמים אנחנו מדברים, קוראים לזה אגו, שלמעשה האגו הזה הוא מאוד, הוא נורא מפחד מהקונספט של הנשמה. האגו מאוד מפחד למות, אוקיי? הוא לא כל כך אוהב שיתוף, הוא לא סומך על זה, הוא לא סומך על אהבה ללא תנאי, והוא בטח לא מתכוון לסלוח לאף אחד, בטח לא אם מישהו פגע בו, כן? ואפשר למצוא לזה הרבה מאוד צידוקים. האגו לא יכול להבין משהו אם אין למה לייחס. אגו חייב לשפוט, אוקיי? אהבה ללא תנאי אינה שופטת. החיוך אינו שופט, כן? אנחנו מדברים על שני מנעדי תדרים שונים. כשאנחנו בפתיחה מקסימלית, האנרגיה שלנו נכנסת ויוצאת ונכנסת ויוצאת, והמרכזים האנרגטיים פתוחים, המציאות יכולה להשתנות כערף עין, הכל יכול להשתנות, אפילו בדיקות יכולות להשתנות. למה? כי כשאנחנו מטפלים מהערוץ הנשמתי, שוב אנחנו יכולים לעקוף את הזמן, אנחנו למעשה יכולים לשנות מציאות. אוקיי?
הרבה מאוד מטפלי סוג'וק מטפלים טיפולים בזמן, ויש תוצאות מאוד יפות, אפילו מחקריות של פיזיולוגיה שמשתנה לחלוטין בגלל טיפול בעבר. אז יש פה איזשהו משהו מופלא, בגלל שהריפוי והמחלה, או הריפוי והפצע נמצאים באותו מקום, בהתכווננות נכונה אנחנו יכולים לעקוף את מגבלות הזמן. מגבלות הזמן זה של העולם הזה, אבל אנחנו פה בעולם הזה, סליחה, זה שאנחנו מחוברים עכשיו לאיזה ניוט או יופי, אבל אנחנו כאן, אני צריך לשלם את הדוחות חנייה, אוקיי? ואני צריך לדאוג לפרנסה, ואני צריך לדאוג לאוכל, כן? כן, זה פה, זה לא פה. אבל בהתכווננות נכונה ובפתיחה של מנעד תדרים, אנחנו יכולים לאפשר שינוי של מציאות, אוקיי? וזה ממש ממש חשוב להבין, כי מכאן בעצם כל התפיסה של הדרמה אוניברסלית. עצם זה שאנחנו מתקיימים עכשיו, וחלקנו שומעים את ההרצאה הזאת, חלקנו לא שומעים את ההרצאה, זה מושלם, אוקיי? אתם מושלמים מעצם היותכם. בכל אחד מאיתנו יש נוכחות של הקדוש ברוך הוא. כולנו חלקים ממנו. ולכולנו כל הזמן, בכל רגע נתון, יש אפשרות בחירה. תשימו לב, בחירה. זה אותם מילים כמו בריחה. כן, אותם אותיות. בריחה, בחירה. זה אותו הדבר. אוקיי? זה אותם אותיות. זה ההזדמנות שלנו. אנחנו כל הזמן יכולים לשדרג על ידי בחירה של מנעד תדרים. תשימו לב. בחירה של מנעד תדרים מקובץ מקבע גם מציאות. בחירה של מנעד תדרים פתוח פותח את המציאות להשתנות. אוקיי? עכשיו, תכף נכניס לזה גם את הפיזיקה קצת, כי זה חשוב. אוקיי? עכשיו, לא נחפור יותר מדי, רק כל אחד ואחד מכם הוא מדויק בצורה מושלמת, כן? לצורך הנשמה שלו להתפתחות בגלגול הזה. אתם בכוונה נבראתם בצורה שתגרום לחיכוך עם סיטואציות מסוימות בחיים, והחיכוך הזה יביא אתכם לבחירה. אוקיי? ברגע שאתם בוחרים באותה דרך תגובה, יגיעו טריגרים ששוב יאתגרו אתכם ויתנו לכם עוד פעם אפשרות בחירה. כל עוד אתם מגיבים אותו הדבר, הסיטואציה חוזרת אליכם, ולכל אחד יש משהו אחר להתמודד איתו. אני מספר לכם את זה כי אנחנו יכולים גם לחוש את זה במרכזים האנרגטיים שלנו. הנשמה מורכבת מאנרגיה, אנחנו גם ישויות אנרגטיות, והמקומות בגוף שצריכים לעבור תיקון, זה מקומות שקשורים למרכזים האנרגטיים שאתם מכירים, אתם לומדים, אתם מטפלים דרכם, ואפשר ממש להרגיש את זה. ועכשיו אנחנו צריכים לעבור למכניקה, אוקיי? מכניקה של תדרים. כשאנחנו נתקלים בסיטואציה קשה, יש נטייה לכווץ. הנטייה הזאת היא לכווץ, גם מכווץ את השדה האנרגטי, וגורמת אוטומטית למחשבות ורגשות בתדר מסוים. מודעות שלנו לקיבוץ עצמו, הפיזי בגוף, כן? מודעות שלנו לתחושות גוף, יכולות לאפשר עם תרגול נכון, ונתרגל פה קצת, איכה של המרכז האנרגטי, וכתוצאה מכך שבירה של מעגל הרפלקס. השהיה קטנה בין גירוי לתגובה, מאפשרת לנו לזהות מה מתרחש בשדה האנרגטי שלנו ולבחור. הבחירה שלנו משנה את המציאות. אוקיי? זה מאוד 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 חשוב. אוקיי? הגלגולים של הנשמה שלנו לא רק מפתחים את הנשמה שלנו, הם עוזרים להתפתחות העולם. אוקיי? אבל כרגע אנחנו לא נתייחס לא נתייחס כל כך למקומות האלה, כן?
ואני כן רוצה לקחת אותנו טיפונת לתוך הדרמה האוניברסלית, כי כחלק מהסיפור הזה שנקרא דרמה אוניברסלית, אנחנו נפגשים כל הזמן בסיטואציות מסוימות שמהוות עבורנו טריגר. עכשיו, פעמים רבות אנחנו מנסים לשלוט בסיטואציה החיצונית. זאת אומרת, אם יש טריגרים שגורמים לי לכאב רגשי, זה המקום שלי לריפוי. כן, בסוג'וק אנחנו יודעים שמאחורי כאב יש ריפוי. אז אם יש טריגרים שגורמים לי לכאב רגשי, שם נמצא ריפוי. אבל הרפלקס שלי זה לברוח, אוקיי? או לשנות את המציאות כך שאני לא אפגע. ואז בעצם כולנו כבני אדם, זה החלק האגואי שבנו, החלק הרכיב האישיות של תפיסת העצמי, אני בעצם מנסה לשנות את הנסיבות. אז או שאני אתרחק מדברים שפוגעים בי, או שאני ארצה לשנות, יש הרבה מאוד דרכים שבהם אני יכול להשפיע על נסיבות חיצוניות. אבל למעשה, אין לנו שליטה בנסיבות חיצוניות. זה הבסיס של הדרמה האוניברסלית. אין לנו שליטה בנסיבות חיצוניות. הדבר היחידי שאנחנו יכולים לשלוט בו, זה הדינמיקה הפנימית, וזה דורש הרבה עבודה. אוקיי? נסיבות חיצוניות לא ניתנים לשליטה. וזה לא משנה כמה ממון יהיה לכם, וכמה מוכשרים אתם תהיו, וכמה מנוסים, וכמה מקצועיים, וכמה חברים יש לכם. קורונה אחת, והכל מתהפך, אוקיי? סתם לדוגמה. הכל יכול להשתנות בשנייה אחת, אוקיי? ולכן היום כל האנושות משתנה. כולם כבר יודעים שקורים דברים מעבר למה שאנחנו רואים. וכולם אחרי שהם מנסים לזכות בהישגים ותעודות והערכה, הם בסוף פונים פנימה. כי העוצמה האמיתית היא מגיעה מבפנים. מבפנים אנחנו יכולים להתחבר בצורה אותנטית למקור שלנו. עכשיו, בשביל להתחבר בצורה אותנטית למקור שלנו, שזה המקור, כן? האלוהים שבתוכנו, אנחנו צריכים ללמוד להכיר את האישיות שלנו ואת התגובה. אוקיי? התגובה שלנו לסביבה, דרך המערכת האנרגטית, מלמדת אותנו על מה שקורה אצלנו. זאת אומרת שלפי הדרמה האוניברסלית, כל טריגר, צריכים להגיד לו, בוא, כל הכבוד, איזה יופי, איזה כיף שחתכת אותי ככה בכביש, עשית עבודה מדויקת מאוד. אני אומר את זה בציניות, כן? כי אנחנו בדרך כלל, אם מישהו יחתוך אותנו, אנחנו נבעל, אנחנו נבלום פתאום, אנחנו נלחץ, אולי מאוד נכעס, כל אחד לפי מה שמתחולל בתוכו. אבל אז למעשה זה הזמן שלנו לראות את ההשתלשלות מחשבות שלנו, כן? ולזהות את הדינמיקה הפנימית. התחלתי בלדבר על אנרגיה, ואני ממשיך להתייחס לאנרגיה. לא שופטים מחשבות או רגשות. מחשבות ורגשות הם צורת ביטוי של אנרגיה. ולכן כרגע בהסתכלות הנוכחית, על כל מציאות אפשר להסתכל בכמה דרכים. ספר ספר סיפור, נכון? אני רוצה כרגע להתייחס לאנרגטיקה, ולתת את תשומת הלב שכאשר אנחנו משנים את הדינמיקה, וכאשר אנחנו משנים את מנעד התדרים שלנו, דפוסי החשיבה משתנים, והרגשות משתנים. מהיוהרה של המדע, ברגע שגילינו שרגש מסוים קשור לנוירוטרנסמיטר מסוים, דוגמת סרוטונין, ודיכאון או דופמין ותחושה של התעלות, כן? אז אנחנו בעצם צמצמנו את המציאות. ואנחנו סוגדים במרכאות לביוכימיה, באמצעות תרופות ותוספים וכל מיני דברים כאלה, אבל זה לא האמת המוחלטת. האמת המוחלטת, שאם אתם תשנו את מנעד התדרים שלכם,
הגוף שלכם ישנה את המחשבות שלו, והוא ישנה את הרגשות שלו, והוא ישנה את הביוכימיה שלו. כמובן בהינתן שיש לו את כל מה שצריך בשביל לערוך את השינוי, וזה התפקיד שלכם כמטפלים לדאוג שיהיה לו את הכל. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו שוב שמים את הדגש על האנרגטיקה. ואני רוצה לעבור קדימה ולדבר על סליחה. אוקיי? ואני רוצה אולי ללכת לקטע החשוב של סליחה. יש תופעה שנקראת שזירה קוונטית. שני חלקיקים זהים מפרידים אותם, ואז את שני החלקיקים האלה, אחרי שהפרדנו, הם יכולים להימצא בארבע מצבים. שניהם פונים לאותו כיוון, כלפי מעלה נניח, שניהם פונים כלפי מטה, אחד למעלה, אחד למטה, אחד למטה, אחד למעלה. ארבע אפשרויות. ברגע שהצופה צופה בניסוי פעם אחת, כל הזמן שחוזרים על הניסוי חוזרת אותה תוצאה. זאת אומרת שהצופה השפיע על התוצאה באמצעות הכוונה ככל הנראה. עכשיו, נפגעתם מבן אדם. והוא עשה את הפגיעה הכי נוראית שהיה יכול לעשות, וזה היה לפני 10 שנים. אוקיי? נפגעתם, לא דיברתם איתו מאז. עכשיו, תכף נדבר מה קרה ב10 שנים, אבל עכשיו ראיתם אותו ברחוב אחרי 10 שנים. אוקיי? ראיתם אותו ברחוב אחרי 10 שנים. איך אתם רואים אותו? אתם רואים אותו בתור הפוגע. אוקיי? עכשיו, ברגע שאני רואה אותו בתור, עכשיו אני לא יודע מה, אני לא יודע מה קרה איתו, 10 שנים, אין לי מושג מה קרה. ברגע שאני לא סולח לו, אני משאיר אותו בתוך בית כלא של האישיות שלו לפני 10 שנים, אוקיי? וכשאני בעצם, בזה שאני לא סולח כביכול, אני מבצע איזה פעולה כזאת של שזירה שמקבעת לו את המציאות, אבל זה לא מקבע רק לו, זה מקבע גם לי. אוקיי? ועכשיו אנחנו נדבר על זה. אבל תשימו לב לדבר הזה. זאת אומרת, המציאות יכולה להשתנות, אבל אם אנחנו נחזיק אותה, כן, בכוח המחשבה שלנו, אז אנחנו עלולים למנוע ממנה להשתנות, וזה פוגע בעיקר בנו. אוקיי? אז התהליך הזה שאנחנו נמצאים בבית ספר, כן, שנקרא הדרמה האוניברסלי, אמרנו שיש לנו איזושהי אישיות, ויש לנו תפיסת מציאות, אנחנו סיפרנו לעצמנו כל מיני סיפורים במהלך החיים, נרטיבים כאלה, וזה אחיזת המציאות שלנו. וכל הזמן הדרמה האוניברסלית נפגשת איתנו, כשאנחנו מתחילים להיות מודעים, אז אנחנו מתחילים בצורה טבעית לקלף חלקי אגו, או חלקי אני, שהם לא רלוונטיים. הם רק מביאים לחיכוך עם חוויית המציאות. חיכוך מביא לכאב, מאב מביא לפגיעות. ככה אני משתכלל, כן? אני רוצה להנמיך חיכוך. אוקיי? אני רוצה לדייק לעצמי. ובעצם, כפי שאמרנו, סיטואציות חוזרות על עצמן, לפעמים זה לא אותה סיטואציה, אבל זה אותו טריגר אנרגטי, כדי לאפשר לי לשנות את התגובה. פה זה החוק השלישי של ניוטון. על כל כוח פעולה יש כוח תגובה, זהה בגודלו, שונה בכיוונו. כל מה שאני מביא לעולם חוזר. ברגע שאני בוחר להביא משהו אחר, חוזר משהו אחר. אוקיי? עכשיו, כשאנחנו לא סולחים לאדם, אנחנו משאירים אותו תקוע עם האגו הישן שלו. זאת אומרת, הוא בא כבר, לא יודע מי יודע מה, עשה איזשהו שינוי, מגיע, אני טלק, רואה אותו כמו שהוא היה, קלק, מחזיר אותו לאותה מציאות. אוקיי? וזה דבר מאוד מאוד חשוב, יש לקחת בחשבון. עכשיו, תשימו לב, פעולת הסליחה לא קשורה לשיפוט, זה לא שכר ועונש, זה לא קשור ללגיטימציה או דלגיטימציה, לא קשור לשום דבר מהדברים האלה.
סליחה היא פעולה פשוטה של שחרור, פתיחת מנעד תדרים ובחירה שלכם ברצון לחיות עכשיו ולשנות את המציאות שלכם. אוקיי? וזה תפקיד של כל אחד ואחד מאיתנו ולא צריך הרבה. אוקיי? לא צריך הרבה בכלל. את הציטוט הקודם, שקודם היה אלוהים ואז נוצר האדם כדי לפגוש את האלוהים, שקודם הייתה סליחה ואז נוצר קונפליקט כדי למצוא את הסליחה, העבירה אותו אישה מדהימה בשם מאורין. ומאורין דיברה גם על משהו מאוד יפה, שאני מאוד מתחבר ומאמין בו. היא אמרה שלמעשה לא צריך לסלוח, צריך רק לאפשר סדק קטן. סדק קטן לאור. ברגע שמאפשרים בסדק קטן להכניס אור, האור כבר עושה את העבודה שלו. אוטומט. ואני מתחבר לזה. כי הטבע של האור זה להאיר, וכל מה שצריך זה טיפה לפתוח. טיפה לפתוח משהו שמעודק מדי, ובצורה טבעית אנרגיית החיים נכנסת, מתחילה לפתוח. ברגע שמתחילה זרימה של אנרגיית חיים, המחשבות משתנות. אוקיי? ואנחנו עושים את זה באמצעות החיוך שלנו. אוקיי? אז למעשה, על פי הסיפור הזה שאנחנו אוהבים לקרוא לו הדרמה האוניברסלית, ככל שאנחנו נצליח להקטין חיכוך בינינו לבין המציאות, אנחנו מתקרבים לבורא. לכן מה הוא אמר כל הזמן? לחייך, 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 לחייך. למה? החיוך זה שלמות וזה פתיחה של תדר. אמרתי לכם, כל מה שקיים הוא מושלם, מעצם קיומו הוא חייב להיות מושלם. זה שאנחנו אומרים לא, זה לא מושלם, זה העדפה שלנו. אבל בסדר, נו. זה, כל אחד יש לו העדפה, זה בסדר שיש לכם העדפה, אבל אנחנו צריכים להבין מה המציאות, והמציאות זה בהווה. אוקיי, ולכן כדאי לקבל את המציאות, במיוחד אם אתם רוצים לשנותה. אם אתם מתנגדים לחוויית המציאות, אז נתקעתם עכשיו בתוך המציאות, זה הדבר הכי טיפשי שיכול להיות. כאילו מתעקשים לריב עם מציאות, אבל זאת המציאות, ואני כאילו מתחכך בה. אז מה, זה הרי לא תשתנה מהחיכוך שלי, אבל אם אני אפתח את מנעד התדרים שלי, אין חיכוך, אז המציאות יכולה כבר להתחיל להשתנות. אוקיי? כי פתחתי את התדר, וכל הזמן יש תנועה. ואוטומטית אני כבר לא מתנגד, זאת אומרת שאני לא מגיב עם כוח, זה אומר שאוטומטית הכל הולך להשתנות. אוקיי? וזה בעצם המכניקה של של הסליחה, של האהבה ללא תנאי, של כל הדברים האלה. אוקיי? אז עכשיו אני רוצה שאנחנו נדבר כמה מילים על סליחה, ונעבור לתרגול קצר. אני מקליט את התרגול, אז ככה שמי שקשה לו, ארוך לו, צריך הפסקה, צריך משהו, אפשר ללכת, לחזור, אחרי זה אני ידביק לנו את זה בקבוצה. אז ככה, הדרמה האוניברסלית, אוקיי? בית הספר של החיים. אמרנו שאנחנו בראייה מסוימת, זה לא המרוץ ההישרדותי, כי כולם מתים גם ככה. אוקיי? זה לא על לשרוד, זה על איך לחיות. אוקיי? ולמעשה התופעה המופלאה שנקראת חיים, זו תופעה שבה אנחנו כל הזמן עוברים חוויות, והחוויות האלה מעצבות אותנו, ועוזרות לנו לנקות, לזכך ולטהר את מנעד התדרים שלנו. ככל שאנחנו נזכך ונטהר את מנעד התדרים שלנו, גם נוכל להתמודד יותר בקלות עם כל סיטואציה, כי יש לנו את העזרה של הבריאה, הבורא בתוכנו. אם אין חיכוך, חבל לכם על הזמן. אבל בגלל האגו הזה שלנו, אז יש כל הזמן חיכוך, עד כדי כך שאנחנו לא כל כך שומעים אותו. אבל הוא בפנים. כל מה שצריך לעשות זה שקט בקליפה.
הקדוש ברוך הוא בכל דממה דקה הוא מדבר. כן, לא בברקים ופיצוצים, לא, כל דממה דקה, תעשו שקט, אתם תשמעו אותו. הוא עובר בכל מקום, וזה הרצון הכי פנימי שלכם. אוקיי? ככה. כי כל אחד הוא אמור להביא איתו משהו לעולם, הוא אמור לפעול בצורה מסוימת. אנחנו לא אותו הדבר. אוקיי? יש לנו אותם צרכים והכל, אבל אנחנו שונים. כל אחד יש לו כישרונות, יש לו רצונות, כן? הכל מחובר לניוטו. אבל צריכים להיות נקיים, כי הקליפה היא לא נקייה. הקליפה, כן, פועלת מתוך תדרים של פחד וספק, כי זה לכאורה הכי מקווץ שיש, ואז זה מאפשר הישרדות, צ'קרות תחתונות. אבל כשאני פועל מתוך פחד וספק, אני סותם לעצמי את כל התקשורת עם העולם. אז פחד וספק, קיבצתי את הצ'קרות, אין לי זרימה אנרגטית, אני שורד או שלא, תלוי במזל ובמידת הכישרון שלי, אבל אני בוודאות מייצר לעצמי חסימה אנרגטית שתגרום גם לבעיה פיזיולוגית ביום מן הימים, פיזית או נפשית זה לא משנה. קיבוץ מביא לחסימה של אנרגיית חיים, ואחרי זה מביא לתסמין. אוקיי? מה אנחנו רוצים לפתוח? איך אנחנו פותחים חיוך? מה זה החיוך? החיוך זה דרך לטהר, והחיוך זה לומר אני כאן ועכשיו, והחיוך זה גם כדי שהמוח לא יחשוב, כי אם אני עוסק בחיוך אז אני לא יכול גם יותר מדי לחשוב, אז אם אני אחייך ואני אנשום, אוקיי? אז אני יכול להיות כאן ועכשיו. התשובות נמצאות בפנים, לא בקופסה. הקופסה מריצה הסתברויות ועושה את השיקולים הכי לא נכונים. אוקיי? אז תשימו לב, דרמה אוניברסלית, זה אומר שאנחנו שחקנים באיזושהי דרמה, הרבה הרבה מאוד סצנות, בחלקם אנחנו ניצבים, בחלקם אנחנו שחקני משנה, בחלקם אנחנו הכוכבים הראשיים. אוקיי? הרבה פעמים אנחנו ניקלע לסיטואציות בגלל חוקיות, מה שנקרא קרמה, כן, משהו שהבאנו בעבר וחוזר אלינו עכשיו, אוקיי, אז תחשוב קצת קדימה, לפעול מהתדרים הנכונים ותקבלו את הדברים הנכונים. אז אני קופץ כמה שקפים קדימה, ואז אנחנו נעשה תרגול, ואני רוצה לדבר על סליחה כמשהו שיאפשר לנו להתחבר פנימה, אוקיי? אמרנו שהפתיחות לחוויות זה הדרך ללמוד את השיעורים שלנו ולהתחבר למקור ברגע שאנחנו מורידים את ההתנגדות לחוויית המציאות. Okay? ולכן אני רוצה שלא נתייחס לסליחה כעניין מוסרי, כי זה לא חוכמה, זה עוד פעם שכל, כאילו זה מה נכון ולא נכון ואז צריך לסלוח. אי אפשר לסלוח כי צריך לסלוח, מה פתאום? זה לא נחשב, זה יהיה סליחה מהשכל, לא מהלב. ואנחנו רוצים תדר של פתיחות, של אהבה ללא תנאי. אם אני סולח מהשכל, כי אסור לי לכעוס או לסנוע או whatever, ובלב אני פגוע, וואי וואי מה אני מבשל, חבל לכם על הזמן, בטוח איזה חולי כרוני משהו טוב. אוקיי? רוב הסיכויים, שזה יהיה משהו אוטואימיוני, אם לא יותר גרוע מזה. קונפליקט נוראי. אתה צריך לסלוח, השכל אומר. מה פתאום? לא צריך כלום. אתם רוצים לסלוח. אתם בוחרים לסלוח. אוקיי? הסליחה זה מכניקה. זה כלי להתפתחות. בשביל להתקרב למקור. זה לפתוח את מנעד התדרים. אוקיי? אם אתם סולחים למישהו אבל אתם רוצים שהוא יזכור שסלחתם לו, זה לא נחשב סליחה, אוקיי? זה פעולה כזאת, עשית לך טובה, סלחתי לך, למרות שלא הייתי צריך, סלחתי. אתה רואה איזה גבר אני? לא. זה לא הדרך שלנו, אוקיי? זה רק דרך לשליטה. ושוב, זה ניסיון לשליטה חיצונית. עכשיו אני סלחתי לך, אז יש לי עליך פור. לא, זה לא מה שאנחנו עושים. אנחנו מתחילים מבפנים החוץ. לא רוצים לשלוט באף אחד. כל אחד שישלוט בעצמו.
בוא נשלוט באיך שאנחנו מגיבים לסיטואציות, כי הטריגרים הם לא יפסיקו לבוא, אני מבטיח לכם. תשלטו בכל העולם, תנסו. הטריגרים ימשיכו לבוא עד שאתם תשנו את איך שאתם מגיבים. ככה בנויה הדרמה האוניברסלית. זה משחק מחשב בילט אין מדויק בשבילכם. בגלל זה זה כזה מופלא, כי יש כל כך הרבה אנשים, ולכולם יש משהו שתפור עליהם, יש השגחה פרטית. כן, זה מטורף. תנסו פשוט לחשוב, אוקיי? אז מה זה בעצם הסליחה, אם לא איזה מאזן טובות, אם זה לא משהו מוסרי כזה, שאני כל כך נאור שאני סולח, כי הבנתי את ההרצאה? סליחה, זה אומר שאני לא רוצה להישאר טעון במטען השלילי מהניסיון שחוויתי ופגע בי. אוקיי, זה מה שזה אומר. נפגעתי, התכווצה לי המערכת האנרגטית, וכל פעם שאני חושב אני עוד יותר מתכווץ. כתוצאה מהקיבוץ, יוצאים ממני רגשות שליליים, אשמה. רוב האנשים שלא סולחים בכלל מרגישים אשמים. לא משנה איזה פגיעה נוראית, איזה מישהו פגע בהם, זה נוראי. אנחנו מרגישים אשמים. אנחנו הנפגעים. אפילו אם מישהו שפגע עשה מעשה נוראי, הנפגע מרגיש אשם. זה המחקרים. אוקיי? אז סליחה, זה לפתוח את מנעד התדרים ולא לקחת איתנו את המטען, לחתוך אותו אחורה, להשאיר אותו איפה שהוא שייך, בעבר, כחוויה, כמשהו שמראה לי איפה החסימה שלי, משהו שמראה לי איפה הטראומה שלי, משהו שמראה איפה הפצע שלי שדורש ריפוי. זה המשחק. כל החיים האלה זה בסך הכל פצעים שדורשים ריפוי, ואתם נפגשים בטריגרים שיראו לכם, אתם רואים, זה הפצע. זה הפצע. זה הפצע. אז מה עושים? או שנותנים ריפוי לפצע, או שזה חוזר וחוזר וחוזר. זה לא אותו טריגר. זה אותו מרכז אנרגטי. אוקיי? זה אותו מרכז אנרגטי. אנחנו בורחים במחשבות להסברים, לחיפוש אשמים, לריצוי, לעבודה קשה, לכעס, זה רק בריחה. הכאב שם, נמצאים עם הכאב, פותחים את התדר, נושמים קצת, מחייכים קצת, הכל בסדר, לא לדאוג. והריפוי מגיע מבפנים. אוקיי? אם אנחנו בוחרים לא לסלוח, מה שבחרנו לא לסלוח נדבק אלינו, בתוך המרושתת האנרגטית הזאת. איך תתחדשו שכל הזמן משהו דבוק אליכם? איך אפשר? עכשיו, לחילופין, זה כמו איזה לכלוך על העדשת משקפיים, או אפילו יותר גרוע. אוקיי? זה עדשות מעוותות. נחסמה לי הזרימה האנרגטית כתוצאה מהפגיעה, ועכשיו אני רואה את העולם מעוות. אוקיי? הרי כשהצ'קרות שלנו סגורות, אנחנו יכולים, אם הצ'קרת היובה סגורה למשל, אני יכול לראות אנשים כחפצים. כל אינטראקציה היא לא אנושית. עכשיו, אני נראה נחמד בזה, אבל אני רק משתמש בהם. רק אם זה טוב לי. ואם לא, מחליפים. מחליף את החבר הזה, הוא כבר לא יעיל, תביא חבר אחר. מבין, רוצה להיות חבר שלי, סבבה. משרת אותי, כן. לא, שלום, ביי. מה זה זה? אוקיי? זה משהו שמראה על חוסר זרימה אנרגטית. אוקיי? זה לא רע, זה לא טוב, זה בחירה. אוקיי? כשאנחנו מתחברים פנימה לתוך הקול הנשמתי שלנו, אנחנו מקבלים סיפוק מאוד גדול מהדדיות, אנחנו מקבלים סיפוק מלעשות דברים ביחד, אנחנו מקבלים סיפוק מחמלה, אנחנו מקבלים סיפוק מלעזור לאחרים. כן. כן, אנחנו יכולים להיות מאוד מלאים מזה. ופעולה ממנעד תדרים אחר מקבצת אותנו. אולי זה גורם לאשליית כוח זמנית. כי בשביל להיות במקום הפתוח אני גם מאוד פגיע. השלב הראשון שלי להיות מאוד חשוף. אוקיי? כן. סליחה דורשת כנות. כנות רגשית,
וחשיפה שהיא כואבת, כן? זה כואב לסלוח, אבל זה גם מאפשר לפתוח מנעד תדרים, וכשמרגישים את אנרגיית החיים זורמת, אז אנחנו מבינים שאנחנו בהווה, ואנחנו מאוד שמחים על זה. אוקיי? כשאנחנו נמצאים עם משקפיים שמעוותות את המציאות, כן? אנחנו מנסים אחרי זה לשכנע את כולם שהעולם נראה ככה עם העדשות המתונפות, אמון שנפגע, תמימות שנוצלה, זה זיהומים, כן? זה תינופת. זה לא האמת, אוקיי? אבל זה משהו שקיים. למה? למה זה קיים? כי העולם שלנו חייב אור וחושך, פה, איפה שאנחנו נמצאים. כשהיינו באחדות, אי אפשר להפריד שם בין אור לחושך. ולכן בספר הזוהר, מספרים שהבורא חקק חקיקה, ויצר איזשהו ניצוץ, כן? שיאפשר את ההפרדה של האורות, שיאפשר את החושך, כן? כי בעולם הזה אנחנו יכולים רק על בסיס נגטיב לזהות דברים. שלילי חיובי, רק אם אנחנו נראית, אנחנו יודעים לזהות משהו רק אם יש את התשליל שלו. כן, התשליל זה גם יצירה אלוקית. ופה זה המקום שלנו לבחור. על מה אנחנו רוצים, איפה אנחנו רוצים להיות, בנגטיב או בפוזיטיב? בתשליל או באמת של המציאות, יש זה עניין של בחירה. אוקיי? העולם שלנו לא מזוהם. העדשות התלכלכו. או שמורידים ומנקים, או שזורקים את העדשות, ובוחרים להסתכל על מציאות אחרת. אוקיי? כי אם המשקפיים הן שרוטות וחבוטות, כן? ומה שאנחנו רואים ואנחנו מתקשים לראות, לשים אותם בצד. אוקיי? המציאות מדברת איתנו כל הזמן. אוקיי? אז לסיכום, לפני התרגול שלנו, אין לנו שליטה במה שאנשים אחרים חושבים, או עושים. לפעמים תזכרו, הם גם חלק מהדרמה האוניברסלית, יכול להיות שזה התפקיד. קיבלו את התפקיד, ליעקו אותם, הם עושים את התפקיד שלהם. אוקיי? עכשיו, כשאנחנו מנסים לשלוט במה שקורה, כן? ואנחנו בעצם כל הזמן נמצאים באיזשהו מתח תמידי בשביל לשלוט במציאות, כי אנחנו רוצים לחוות את מה שאנחנו החלטנו שאמור להיות, כן? אנחנו בעצם רבים עם המציאות, אז אנחנו בכוח מנסים לשלוט. זה גורם לסטרס תמידי, זה גורם לחוסר החלמה, וזה גורם לדבר הכי גרוע שזה התקבעות של המציאות. אוקיי? עכשיו, כשאנחנו חושבים שאדם אחר אחראי על החוויות שלנו, זה גורם לנו לא להבין מה זה סליחה. סליחה זה לא משהו שאני עושה בשבילו, זה לא שאני עושה לו טובה. סליחה אני עושה בשבילי. אני רוצה לשדרג, אני רוצה לפתוח לעצמי את המערכת האנרגטית. זה אני לא עושה לו טובה, אוקיי? והוא לא אחראי על החוויות שלי, אני אחראי על החוויות שלי. כי כשהבן אדם הזה שפגע ילך, יגיע בן אדם אחר, הוא גם יפגע. חס ושלום. כל עוד אני יכול להיפגע במקום הזה, זה התגובה שלי. זה מקום שאני צריך לפתוח אותו. אוקיי? כשאני מבצע את הפעולה של הסליחה, אני משחרר את עצמי משיפוטיות עצמית. אוקיי? אני נותן לעצמי את הכוח לסלוח. לא תלוי באף אחד אחר. אוקיי? אף אחד לא חייב, אף אחד לא אחראי על החוויות שלי חוץ ממני. אני לוקח אחריות על החוויות שלי, אני חלק מהדרמה האוניברסלית. אוקיי? ואני פה בשביל ללמוד איך המערכת האנרגטית שלי תגיב. ככה אני לומד להאיר לעצמי את מנעד התדרים. אוקיי? אז עכשיו בואו נתרגל. מה אנחנו רוצים לתרגל? אנחנו רוצים לתרגל מכניקה של סליחה. ואנחנו נתרגל את המכניקה של הסליחה
באמצעות מדיטציית החיוך. כן? זאת אומרת שמה שאנחנו צריכים לצורך העניין זה לשבת לנו בנחת ולמצוא איזשהו גורם מחייך בחיינו. אני עוצר ואני מקליט שוב כדי שיהיה רק את המדיטציה אחרי זה, אם מישהו ירצה לתרגל אותה.